אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה הולך? איך אתם מרגישים? אני מקווה שאצלכם הכל בסדר, ושעובר עליכם אחלה של יום. כמו שאתם שומעים, אני קצת מצונן, ואני מאוד מקווה שזה כבר יעבור, כי אני סוחב את זה כבר לא מעט זמן. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 37. והיום נעסוק במשבר המורים בישראל. נדבר עם נטלי, מורה ומחנכת בבית ספר יסודי בעיר פתח תקווה. נשמע ממנה מה בדיוק קורה היום במערכת החינוך בישראל. איך זה שאין מספיק אנשים שרוצים לעבוד בתור מורים? ולמה כל כך הרבה מורים שכבר מלמדים פשוט מחליטים לעזוב? אבל לפני שנתחיל את הפרק, אני רוצה להזכיר לכם שאם אתם אוהבים את הפודקאסט ואתם חושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם יכולים לעשות מנוי ולקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים, וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. ובנוסף לכך, אחת לשבועיים להשתתף במפגש קבוצתי לתרגול עברית דרך הזום. מי שלא מתאים לו לעשות מנוי, אבל עדיין רוצה לעזור לי להמשיך את הפודקאסט, מוזמן להיכנס לעמוד שלי בקופי ולתרום מה שהוא יכול. טוב, יאללה, מספיק עם ההקדמות. אני מציע לכם לשים עכשיו ווליום גבוה ולהיות מרוכזים, כי אנחנו מתחילים. בתחילת החודש, זאת אומרת פברואר 2026, פרסמה בפייסבוק הכתבת ואשת הטלוויזיה לינוי בר גפן פוסט שמדבר על מצב מערכת החינוך בישראל. זה לא היה חלק מכתבה שהיא עבדה עליה בשביל הטלוויזיה. היא לא הכניסה כאן סטטיסטיקות וגם לא ציטוטים של פוליטיקאים או עובדים במערכת החינוך. למעשה זה היה פוסט די קצר וגם די אישי על נושא שיושב עליה. נושא שיושב עליה זה בעצם ביטוי שאומר נושא שמפריע לה, שקשה לה איתו. ומה שישב ועדיין יושב על לינוי בר גפן הוא המחסור הגדול
במורים בישראל. ומסתבר שהנושא הזה הוא משהו שיושב על המון אנשים, כי הפוסט שלה הפך לוויראלי, ומלא אנשים שיתפו אותו וכתבו לו תגובות. הנה קטע קצר ממנו. יש דבר שדי מדהים אותי בכל בוקר. אין מורות. המקצוע הזה נכחד עוד קצת בכל יום שעובר. אתם רואים את זה מול העיניים שלכם, לא? אם לא, תשאלו את הילדים מה קורה בבית הספר. איך מאחדים כיתות לשיעורים מסוימים בגלל החוסר. איך ביטלו מקצועות כי אין מורות. איך היום היו 3 שעות של משחקים בחצר כי המורה היחידה חולה, יולדת או ברחה למקום שמח. אין מורות. נגמר. בתור אחד שנושא החינוך מאוד קרוב לליבו, ורבים מבני המשפחה שלי גם עובדים בתחום, הפוסט הזה הצליח לגעת גם בי. אז החלטתי להרים את הכפפה. זאת אומרת, להיענות לאתגר ולעשות פרק בדיוק על זה. לצורך כך דיברתי עם נטלי, מורה ומחנכת מנוסה עם 14 שנים במערכת. רציתי לשמוע ממנה מה קורה עכשיו עם החינוך בבתי הספר, ולמה כמעט בכל מקום אני שומע וקורא על מורים שרוצים לעזוב את המקצוע. בפרק הזה קצב הדיבור הוא קצת יותר מהיר מהרגיל, כך שאם אתם מרגישים שקשה לכם לעקוב אחרי השיחה, אתם מוזמנים להריץ אחורה ולהקשיב שוב. בנוסף, אתם יכולים כמובן להוריד את הטרנסקריפט המלא של הפרק, שזמין למנויים. טוב, תהיו מוכנים על הקו, כי אני בדיוק מתקשר עכשיו לנטלי. אלון. שלום נטלי, מה שלומך? היי עומר, בסדר, מה נשמע? בסדר גמור. אז נטלי, לפני שנתחיל, אני אשמח לשמוע מאיפה את בארץ ומה את עושה, במה את עובדת. אני גרה בפתח תקווה, ואני מורה בבית ספר יסודי. אני מחנכת של ילדים קטנים, א' ב'. אני עושה את זה כבר 14 שנים, וזו עבודה מאוד מהנה. בעצם, למה בחרת להיות מורה? וואו, האמת היא שהניסיון הראשוני שלי היה בדרום אמריקה, כשהתנדבתי להיות עם ילדים ולעזור להם בבית ספר, וזה פשוט היה דבר מאוד מאוד חווייתי, ואיכשהו התגלגלתי לזה אחרי הטיול של אחרי צבא. למדתי הוראה במסלול של מורה גננת. יש מסלול שאפשר אחר כך לבחור או להיות מורה או גננת, וחברות סיפרו לי שבדיוק נפתח בית ספר חדש בעיר שבה גדלתי, ובגלל שהיו לי 2 חברות שעבדו שם, אז
ככה החלטתי להצטרף, ודבר הוביל לדבר, ואני נמצאת באותו מקום כבר 14 שנים. תגידי, יש הבדלים בין מה שחשבת אז, לפני שהתחלת להיות מורה, לבין מה שפגשת במציאות כשנכנסת לכיתה? חד משמעית. קודם כל, הלימודים בסמינרים ובמכללות, הם לא תמיד תואמים את השטח. כן היו בשנה האחרונה של הלימודים יומיים של התנסות, שבעצם ביומיים האלה כל שבוע הייתי הולכת יום אחד לגן, יום אחד לבית ספר, ונמצאת עם הגננת, עם המורה, רואה איך הן מלמדות, מעבירות שיעור או מפגש, וגם מעבירה בעצמי. אבל הטעימה הזאת מהיומיים בשבוע, היא לא באמת טעמה את מה שקורה בשטח. אז את אומרת שבסוף אתה קולט מה קורה רק כשאתה לבד, ואין מסביב אף אחד. חד משמעית. אני זוכרת את היום הראשון שהתחלתי לעבוד, קיבלתי כיתה א', אתה לא מבין למה אתה נכנס. פתאום הדלת נסגרת, ויש 30 או מעל 30 ילדים שמדברים, ולא מתייחסים אליי כל כך, קמים מהמקום. אף אחד לא באמת נמצא איתך ממש פיזית בתקופה הראשונה, ועוזר לך או מסביר לך מה צריך לעשות. נטלי, בתור אחת שנמצאת כבר די הרבה זמן במערכת החינוך בישראל, תוכלי לספר קצת על הקשיים שיש היום למורים? אני חושבת שהקשיים גדלים בשנים הראשונות שעבדתי. לכל מורה בכיתה א' היו שעות רוחב. היו לי 10 שעות בשבוע שנכנסת במקביל אליי עוד מורה, והיינו מפצלות את הכיתה לשניים ומלמדות את הילדים בקבוצות קטנות יותר. ובגלל שיש קיצוצים כל הזמן, אני היום נאלצת ללמד לבד, כיתה גדולה ככל הניתן. זאת אומרת, לא משנה אם יש בה 28 ילדים, 30 ילדים, 34 תלמידים, שזה המקסימום שמותר כרגע, זה לבד. אם פעם הייתה עזרה, אין את זה. בנוסף, אני יכולה להגיד שיש איזושהי תחושה שהציפיות ממי שנמצא למעלה בפיקוח, במשרד החינוך, לא תואמות את מה שקורה בשטח. יש תחושה של איזשהו מרתון, להספיק חומר וללמד את הילדים את כל הנושאים ומה שנמצא בתוכנית לימודים, אבל עדיין יש המון הנחתות, אנחנו קוראות לזה, מטלות שפתאום מוסיפים לנו, ימים מיוחדים, שבוע חלל, שבוע זהירות בדרכים, צריך לעשות עוד המון דברים מעבר שכל הזמן מבקשים מאיתנו, שזה גוזל זמן יקר, והמון קבצים שצריך למלא, וטבלאות שצריך למלא, ומסמכים שצריך למלא. זה גם משהו שגדל עם השנים. יש את העניין של הכלה, כבר הרבה שנים. מה זה אומר? הכלה? הכלה זה אומר שבכיתה יכולים להיות ילדים עם לקויות למידה, ילדים על הרצף. כשאת אומרת על הרצף, את מתכוונת בעצם לילדים שנמצאים על הרצף האוטיסטי. כן. תגידי, לאותם ילדים עם קשיים מיוחדים, מגיעה עוד עזרה, נכון? הם יכולים לקבל סייעת שתיכנס איתם לכיתה ותעזור להם. זה מה שאני זוכר. כן, אבל העניין הוא שיש מחסור גדול בסייעות, ואז המורה צריכה להתמודד בכיתה עם ילד על הרצף, עם ילדים שיש להם קשב וריכוז, עם ילדים עם לקויות למידה,
לתת מענה לכולם, כשאין לה עזרה בכיתה, וכשאין סייעת לילד שממש ממש צריך עזרה צמודה. אז את אומרת בעצם שבסוף יש לך כיתה עם המון המון בעיות אינדיבידואליות, שאת צריכה להתעסק בהן בזמן השיעור, וגם להעביר את החומר תוך כדי. חד משמעית, כשמוסיפים עוד דברים במקביל, זאת אומרת, זה לא רק ללמד, זה סיר לחץ. זה מקצוע שהוא באמת באמת לא פשוט. כיוון שיש מחסור גדול במורים, וגם אין מורים מחליפים, אז יכולה להיות מורה חולה, או מורה שיש לה ילד חולה, ומתקשרת להגיד שיש בעיה, והיא לא יכולה להגיע למחרת, כי היא חולה, או כי היא צריכה לשמור על הילד החולה שלה, ומקבלים תשובות, שהתשובות בעצם אומרות, תמצאי מישהו אחר שישמור לך על הילד, את לא יכולה להחסיר, אין לי מורים מחליפים, הכיתה שלך בעייתית, יהיה בלגן אם לא תבואי, בדיוק היום חייבים ללמד את הנושא והזה והזה, ואת חייבת להגיע. מורות שעברו טיפולי פוריות, שמעתי שמנהלות עשו להן פרצופים, שהמורה צריכה להחסיר הרבה. אז מה שאת בעצם אומרת, זה שבגלל שחסרים הרבה מורים, מתחילים להיות גם חיכוכים. זאת אומרת, קטעים לא נעימים בתוך הצוות. כי אם אתה לא נמצא, ואפילו אם זה בגלל סיבה מאוד מוצדקת, כמו ילד חולה או טיפולי פוריות, למשל, אז מישהו אחר צריך לעבוד הרבה יותר קשה מבלי לקבל שום עזרה. הכל נופל עליו. אמת, לא קל בכלל להיות מנהל. ואני מסתכלת על המנהלת שלי, ואני מורידה את הכובע בפניה. זה תפקיד שאני בחיים לא הייתי יכולה לעשות אותו. כי למה? כי המנהלת מתעסקת כל הזמן בכיבוי שריפות? זאת אומרת, בלמצוא כל מיני החלפות וכל מיני פתרונות מהרגע להרגע? גם, וגם בגלל שכשאין פתרונות לילדים שזקוקים לסייעות, לדוגמה, וילד כזה יכול לצאת מהכיתה, או מתחת לשולחן, או לזרוק כיסא, אז המנהלת צריכה לעזוב הכל ולבוא לעזור, המנהלת או היועצת. וגם בגלל הורים, שזה משהו שמרחיק הרבה אנשים טובים מהמקצוע הזה. אז בואי נדבר באמת על ההורים, כי נראה לי זה משהו שקורה בכל מקום בעולם. העניין הזה שהורים היום הרבה יותר מתערבים במה שקורה בכיתות, ממה שהיה פעם כשאנחנו היינו ילדים בבית הספר. אני זוכרת את עצמי בתור ילדה קטנה, כשהיו ימי הורים ואספות בתחילת שנה, ואני הייתי הולכת עם אמא שלי, אני הייתי משקשקת. מה זה אומר? משקשקת? זאת אומרת שמה שהמורה אומר זה קדוש, המון כבוד. ולמרות שאני הייתי ילדה טובה ותלמידה טובה, הכבוד הזה והדיסטנס שהיה, גרם לי תמיד להשפיל מבט, לא להסתכל בעיניים, בטח שלא לדבר בחוצפה או להתפרץ לדברים של המורים שלי. וגם אמא שלי, כל דבר שהמורים שלי ושל אחים שלי היו אומרים, זה היה קדוש, זה היה אמן. אם המורה הייתה אומרת שאני צריכה לשבת יותר ולהתאמן בנושא מסוים, או שאני קצת מדברת עם חברות בזמן שיעור, אז בדרך הביתה אמא שלי הייתה מעירה לי, והייתה אומרת לי, אם את לא משנה את הגישה שלך בכיתה, אם את לא מתאמצת ולומדת, אז אין חברות ואין לצאת אחרי בית ספר לשחק, ואין חוגים,
היום הורים לא מעורבים כמו ההורים שלנו, הם באמת מתערבים. יש הרבה הורים שלא מוכנים לקבל כשהמורה מתקשרת או מספרת שיש איזשהו קושי או איזושהי בעיה, לימודי, התנהגותי או רגשי. יש תחושה שצריך קצת ללכת על קליפות ביצים, לשקול את המילים, לברור את מה שאומרים ומתי. כי מה? כי יכול להיות איזה רגע לא נעים שההורים פשוט יתפרצו או יגיבו בצורה לא נעימה? הפחד הוא שההורה ישר יגיב באופן שבו הוא יטיל את האשמה על המורה. לא, הילד שלי לא מצליח בלימודים כי אתה לא מלמד טוב. לילד שלי יש קשיים חברתיים כי אתה לא עושה מספיק משחקי חברה או לא מחבר מספיק בין הילדים. או הילד שלי לא מבחין בין שין לסין, בגלל שאתה לא מלמד טוב עברית. זה תמיד האשמה עלינו, או, אגב, על ילדים אחרים. אם אני מתקשרת לאמא להגיד לה שהילד שלה הרביץ, קילל, קשקש על השולחן, ואני מבקשת שהיא תדבר איתו, שזה לא תואם את כללי בית הספר או התנהגויות נורמטיביות לגיל, אז זה תמיד, מה עשו לו שהוא הרביץ, או הוא רק הגן על עצמו, או אצלנו בבית לא מקללים, הוא בטח שמע את זה בבית ספר. תמיד יש איזשהו תירוץ. אבל למה לדעתך אותם הורים לא מקבלים את מה שהמורים אומרים, ותמיד מחפשים סיבה להאשים את בית הספר ולא את הבן שלהם? יש חוסר אמון מאוד גדול במערכת החינוך, חוסר אמון גדול שלדעתי כבר כמה שנים גדל, בעיקר מתקופת הקורונה, אולי קצת לפני. ולמה זה קורה? מהרבה סיבות. יש מורים שלא צריכים להיות במקצוע הזה, אם לומר את האמת. וגם הילדים שלי, אני מאחלת להם שיקבלו מורים ראויים כל השנים, והיום אני רגועה, אבל אתה אף פעם לא יודע אם הם יקבלו מורים שלמדו, מורים מכילים, מורים מקצועיים, ואני לא אומרת מורים מנוסים, כי גם אני התחלתי מאפס, גם אני למדתי וישר קיבלתי כיתה א', אבל אני הייתי פתוחה ללמידה, ואני התאמצתי ועבדתי בבית. היום בגלל שיש מחסור כל כך גדול במורים, אז בגדול מקבלים כל אחד. רגע, את רצינית? כל אחד שרוצה היום לעבוד בתור מורה בישראל, פשוט מתקבל לעבודה? אנחנו תמיד צוחקות, אני וחברות שלי, שמקבלים את מי שיש לו דופק. זאת אומרת, אתה נושם, התקבלת. בוא, תהיה מורה. ואפילו שמקבלים את מי שיש לו דופק, עדיין חסרים מורים. עדיין חסרים מורים, ועדיין יש מורים שהם מחנכים 2 כיתות במקביל, וזאת לא השנה הראשונה, וזה קורה בהרבה בתי ספר, כי אין מורים מחנכים. בואי רק רגע אחד נתייחס לשאלה, למה אין מספיק מורים בישראל? מה קרה שאנשים לא רוצים להיות במקצוע הזה? פעם להיות רופא, להיות מורה, להיות עורך דין, זה היה משהו נחשב. היום יש זלזול מאוד גדול. היום את כולה מורה. כל אחד יכול ללמד לקרוא. כל אחד יכול ללמד חשבון. שזה לא נכון אגב. זה באמת קשה, זה לא קל בכלל. לא סתם לומדים את זה. אז יש זלזול מאוד גדול, שבעיניי בכלל מתחיל גם מלמעלה. אף אחד לא רוצה להיות שר חינוך. תמיד כשמרכיבים ממשלה, אז תמיד יש את התחושה הזאת שאכל אותה זה שקיבל את תפקיד שר החינוך. שהוא נדפק. כי זה לא,
כן, שזה לא מקצוע נדרש כמו שר החוץ, או שר האוצר, או שר הביטחון. אוקיי. זה ממשיך במשכורות שהן מחרידות. בשורה התחתונה, המשכורת הממוצעת של מורה או מורה היום בישראל מספיקה? לא, לא, חד משמעית לא. אני, למזלי, יש לי בעל שמכניס משכורת טובה, ואנחנו מסתדרים. וגם התמזל מזלנו, וקנינו דירה, אבל זה לא ככה. הרבה חברות שלי עושות שיעורים פרטיים אחר הצהריים. אני מכירה לא מעט מורים שעובדים גם בצהרון, ומסיימים את יום העבודה שלהם ב5, כדי להוסיף עוד כמה שקלים למשכורת. הרבה מורים נזקקים ומקבלים עזרה כלכלית נתמכת, או מההורים שלהם, או מגופים אחרים, כי אין כסף, כי המחיה מאוד יקרה בארץ ישראל, המשכורות נמוכות, שזה מרתיע הרבה צעירים מלהיכנס בכלל למערכת. וזה הסיבה שלוקחים את כל מי שיש לו דופק. אז יש זלזול בכל מי שנמצא באמת בתחושתי ולתחושת הרבה מורים אחרים בממשלה. יש זלזול של הורים, של כל אחד יכול לעשות את העבודה הזאת, אתן סתם מגזימות. המשכורות הן נמוכות, הכיתות מורכבות, הדרישות גדלות עם הזמן, והאמת היא שגם מי שיש לו ילדים, הילדים שלו משלמים את המחיר. אני יכולה להגיד שבשנים הראשונות הייתי מגיעה הביתה, באפיסת כוחות, עושה רק את המוטל עליי, שזה להוציא את הילדים מהמסגרות, לתת להם משהו קטן לאכול, לרדת איתם לגינה או לקחת איתם לחוגים, אבל הייתי כל כך מוטשת מהעבודה, שרק הייתי מחכה שבעלי יחזור מהעבודה, ופשוט ייקח ממני את הילדים. שמישהו אחר יהיה איתם, כי אתה כבר לא יכול להיות עם ילדים, כי העבודה כל כך מתישה. עד שיום אחד עשיתי לעצמי איזשהו סטופ, ואמרתי לעצמי, לא, את לא יכולה להיות כל כך אמפתית ונעימה ומכילה וחמה ואוהבת כלפי ילדים שהם לא שלך, אבל הילדים שלך כאילו להיות מרוחקת. אבל הרבה מורים שהם הורים, כל הזמן מדברים על זה, שהם משלמים את המחיר, שאין להם סבלנות לילדים שלהם, אין להם זמן לילדים שלהם, כי זה לא שאנחנו חוזרים הביתה וזהו. יש לנו מבחנים לבדוק, מערכי שיעור להכין, תעודות, ימי הורים, שיחות עם הורים, תקריות שקורות, שההורים כל הזמן שולחים לנו מיילים או הודעות וואטסאפ, ואתה צריך להיות איתם. זה לא רופא שמסיים את העבודה שלו ויוצא מהמרפאה ומסיים. זה לא קופאית שיוצאת מהסופר וזה נגמר. זה משהו שהוא 24/7. כל הזמן אתה צריך להתייחס להורים ולילדים ולמקצוע. נטלי, אז זה מוביל אותי לשאלה הבאה. אם היית יודעת פעם, לפני שהתחלת לעבוד כמורה, את מה שאת יודעת היום, את מה שאת עכשיו מספרת לי, היית הולכת ללמד? זו שאלה שתמיד בא לי שואל אותי. אני מאוד אוהבת את התלמידים שלי, באמת באמת שאני אוהבת. כשהם קטנים אז אתה באמת רואה שינוי. הם מגיעים אליך רכים, וזה כמו פלסטלינה שאתה מעצב אותם, והם מסיימים שנה קוראים וכותבים ויודעים כל כך הרבה דברים. כן, אני הייתי חוזרת על זה, אבל עם שינויים. בגלל שהמשכורת כל כך נמוכה, אז גם לא הייתי עובדת משרה מלאה מההתחלה. הייתי מקדישה יותר זמן לילדים שלי, הייתי עומדת על שלי, וכשאני אומרת עומדת על שלי, זה אומר שאם לילדים שלי יש מסיבת חנוכה בגן, או טקס בבית הספר שמופיעים בו, אז הייתי הולכת. כי אני הפסדתי את כל הדברים האלה.
ולדברים שאתה לא יכול להחזיר אותם. לא היית משלמת את אותם מחירים ששילמת. לא היית מוכנה לשלם את המחירים האלה מול הילדים שלך. נכון, נכון, ובגלל שאני רואה לאן מערכת החינוך הולכת, והיא לא מתקדמת למקום טוב בכלל, באמת, וזה עצוב לי להגיד את זה, כי יש לי ילדים שנמצאים במערכת, כי אני יכולה תמיד לקום ולעזוב, אבל הילדים שלי צריכים ללמוד. אז אני באמת יכולה להבין למה יש אנשים צעירים שבוחרים לא להיכנס למערכת הזאת. אני באמת מבינה את זה. פעם הייתה הערכה, גם הייתה איזושהי תמימות, איזושהי אמונה שדברים יובילו וישתפרו ויגיעו למקום טוב. היום אנשים מבינים שלא, שהמערכת לא מתקדמת. המערכת הולכת אחורה במהירות. ואת חושבת שזה גם באמת משפיע על דור העתיד בישראל? זאת אומרת, אם המערכת לא מתקדמת למקום טוב, אלא להפך, הולכת אחורה, זה משפיע גם על הילדים עצמם? חד משמעית. בשנים האחרונות אנחנו רואים עלייה מאוד דרסטית בילדים שפוגעים בעצמם בגלל חרמות. ילדים שנכנסים לדיכאונות, ילדים שמרעיבים את עצמם, שיח שמלווה בקללות, באיומים, גם מצד ההורים אגב, אבל גם הילדים, אין גבולות, ואני באמת מרגישה שמערכת החינוך צריכה לעבור שינוי, הרבה תכנים צריכים לרדת, והרבה תכנים צריכים להתווסף. אם היה דבר אחד שהיית יכולה לשנות במערכת החינוך, מה היית משנה? שאלה קשה. אני חושבת שצריך לתת לילדים, לפחות לקטנים, אבל גם לגדולים, צריך לתת להם להיות ילדים. אסור שהמערכת הזאת תהיה מטחנה של ציונים, ויהיה שיח ובדיקה כל הזמן סביב ההישגים של ילדים. אני חושבת שצריך לתת לילדים להיות ילדים. הלמידה צריכה להיות חווייתית ומשחקית, והתוכניות צריכים להיות תואמות את החיי יום-יום שלהם. אבל זה קשה מאוד לעשות את זה כשבמקביל יש דרישות לציונים, למספרים גבוהים, ולעוד הרבה דברים שפשוט לא תואמים את מה שצריך להיות. אז אני חושבת שפשוט צריך במקביל גם לשנות את תוכנית הלימודים שתתאים לחיי היום-יום ולמאה שאנחנו נמצאים בה, אבל גם הרבה משחק ופחות מרדף אחרי התעודה. יופי. אז נטלי, באמת מאוד שמחתי לדבר איתך, והיה לי מאוד מאוד מעניין לשמוע, ואשמח לדעת אם את רוצה ככה לתת עוד איזה משפט אחרון שחשוב לך להגיד ולא נאמר בכל הרעיון הזה. אם יש הורים שמקשיבים לי, אז תבלו כמה שיותר זמן עם הילדים שלכם, תהיו כמה שיותר נוכחים בחיים שלהם, תתעניינו הרבה, כי לפעמים הורים מפספסים דברים שקורים לילדים שלהם בבית הספר, או עם החברים אחר הצהריים, ומגלים אותם בדיעבד, וזה חבל. אני חושבת שהילדים שלנו צריכים אותנו יותר מהכל, אז תאהבו אותם, תהיו איתם, ותהיו בשבילם. איזה יופי. מאוד אהבתי את הסיכום הזה. אז המון תודה לך, ומאוד תודה לך. נהניתי. גם אני. תודה רבה, ובהצלחה לכל מי ששומע ולומד עברית. תצליחו. תודה רבה.
זהו. זה הכל להפעם. אני שוב רוצה להודות לנטלי שהסכימה לדבר ולהתראיין לפרק. זה בכלל לא מובן מאליו. לפני שנסיים, אני רק מזכיר שאם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, או ליצור איתי קשר בנוגע לשיעורים פרטיים, או בכלל, אתם מוזמנים להיכנס אליי לעמוד הקופי, לפייסבוק, או למייל שלי, ולכתוב לי. אני מבטיח לענות לכולם. לסיום, אני רוצה להגיד לכם המון תודה על זה שהקשבתם לי. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.